נציג פה של תנועת אם תרצו. יש לנו אנשי מילואים שהיו חודשים על גבי חודשים במלחמה האחרונה. יש לנו חבר'ה שהיו להם בעיות מאוד קשות עם הלימודים הסטודנטיאליים שלהם, וצריכים לקבל סיוע ועזרה כזו או אחרת. נכון מאוד יהיה להגן בחקיקה את הסיוע הזה שניתן לאנשי מילואים. הסיוע הזה צריך להיות לסטודנטים במעונות, הוא צריך להיות סיוע כלכלי, הוא צריך להיות סיוע בלימודים, הוא צריך להיות גם סיוע של השתלבות בחברה בצורה מיטבית. בנוסף לזה, סטודנטים רבים במילואים חוזרים אחרי שהם נאבקו ונלחמו וחרפו את נפשם, והסטודנטים שחוזרים פוגשים מציאות שהיא מציאות פשוט בלתי אפשרית. מציאות שבה לא רק הקושי הכלכלי פוגש אותם, ולא רק הקושי הלימודי, אלא אמירות שערורייתיות. לא ייתכן שסטודנטים חוזרים ומפנים כלפיהם אצבע מאשימה. הדבר הזה לא ייתכן. נקודה. סטודנט שחוזר ונלחם ונאבק וחרף את נפשו, לא יכול להיות שיבוא ויקבל את התחושה ממרצים, מאנשי סגל ומסטודנטים שנמצאים איתו, שהוא רוצח, שהוא פושע מלחמה. אנחנו צריכים לדעת ללוות את האנשים האלה וגם לתת להם את ההוקרה, את ההערכה הראויה. ומי שלא יודע להעריך ולהוקיר, או לכל הפחות לשמור על זכות השתיקה, לא צריך להיות באקדמיה במדינת ישראל. אנחנו מצפים לעשייה שלכם. תודה.